היי, אני ציפי לבנה, אני אחות, יוצרת שיטת היד ועורכת סדנאות משקל בריא וראש חופשי. אתמול שתי חברות שלחו לי סרטון כמה סוכר יש בקריות. המון! אבל מי שלא יודע שקריות זה ממתק בקערה, באמת הגיע הזמן שידע. אבל מה עם האכלים שאנחנו תופסים אותם כבריאים, כמה סוכר יש בהם? לדוגמה, גרנולה עם שוקולד מריר וחמוציות בתוספת סומסום, גרעיני חמניה, סילן ואגוזי קשו שאני קניתי בבית מרקחת. אז הנה 30 גרם שהם קוראים לה מנה, אולי מנה לעכבר. אז בואו נראה מה יש בקערה של 100 גרם. בהחלט זאת קערה שאני הייתי אוכלת לארוחת בוקר אם הייתי אוכלת גרנולה שאני לא אוכלת בגלל שיש פה המון סוכר. כמה? ב-100 גרם יש 22 גרם סוכר, חמישית ממנו סוכר. 22 גרם זה 5.5 כפיות בגרנולה.